קטנים, בעיקר אורנים אבל גם ברושים. הסיבה הייתה כי התוצאה היא יחסית מהירה, והטיפול בעץ הצעיר שהוא פחות מפונק בהר תרשים קרח, ולכן רוב החורשות שאנחנו מכנים יערות ניטעו במחתנים האלה. באזור שאנחנו מטיילים כרגע אנחנו כבר באזור ספר מדבר, העץ הזה הוא פחות מתאים, ולכן הביקורת נאמרה ביתר סט, בעיקר לכיוון יער יתיר. רפי עוד ירחיב את הדיבור כשנגיע ליער יתיר, אבל כאן כבר התוצאות של תגובת הקרן הקיימת. הקרן הקיימת נטעה כאן חלקות של חרובים, ואלת הבוטנה, הפיסטוק, שעומד כרגע בשלכת, אבל הוא בהחלט יפה ופוטוגני ושונה. כן. פיסטוק שלא עבר, לא עבר טיפול, ולכן הוא לא עבר גם הרכבות את המתאימות, ולכן הוא לא נותן את הפרי. איציק, אם תרצה לומר משהו למיקרופון, תבורך. איציק מתרגש, איציק שואל. כן, נכון. נכון, זאת אלה, פיסטציו, נכון, נכון, נכון. ולכן אנחנו נראה היום בעוד מקומות חלקות של אלת הבוטנה וביער יתיר.